או, פתאום התחשק לכם לאכול דג טעים כמו במסעדות ואתם לא יודעים להכין? אז מטבח בקלי קלות, מדגים. אני להקרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין, שפע מתכונים טעימים ומפנקים, יש כאן דג ברמונדי, אפשר עם כל דג אחר, דני, סמנון, מה שאתם אוהבים, ואתם מסודרים למנה מאוד טעימה, כמו במסעדות, בקלי קלות מפנקת לכל המשפחה. כנסו לקישור מתחת, יש סרטון ומתכון בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני לי קרביץ, והיום אנחנו נכין דג ברמונדי, ככה מטוגן, אפשר להחליף בדניס, באמנון, מה שאתם רוצים, בבורי, ויהיה לנו דג טעים ומאוד קל להכנה. אז זה דג ברמונדי, הוא ככה בגידול ישראלי, מגדלים אותו בארץ. אבל כעיקרון הוא דג שבא מאוסטרליה, אוקיי? הוא לא יקר כמו לוקוס, אבל יש לו טעם בשרני כמו לוקוס. אז כך, אנחנו מבקשים מהמוכר דגים שיעשה כמה פסים כאן, שיהיה לנו קל ונקי, אוקיי? אז כמה דגים שאתם רוצים, הדג הזה עולה הרבה פחות מלוקוס, והוא מפנק וקל וטעים. אז קדימה, אנחנו מתחילים. אז אני אקח איזה צלחת או מגש, מה שיש, אני אעשה מה קמח לבן רגיל, קמח בעיר רגיל, white flower, אוקיי? לא צריך קמח עם אבקת אפייה. אני פשוט מצפה את הדג בככה שכבה דקה של קמח, אז לא לשים הרבה קמח. אני אקח לי את הדג נקי וטעים, ואני מפזרת עליו מעט פלפל שחור, black pepper little bit, מעט מלח, salt little bit, ומעט תבלין של דג, fish spice או chicken spice. אז תחילה אני אפזר פלפל שחור מעט, black pepper, גם בפנים, inside too, מלח, salt, גם למעלה, גם מבפנים, inside too, תבלין של דג, fish spice, a little bit, וגם בפנים, inside too, וגם מהצד הזה. זה מאוד פשוט. עכשיו אנחנו טובלים את זה בקמח היטב. הדג הוא קצת לח, אז הקמח ידבק אליו, וזה בסדר גמור, זה מעולה. אז כמה דגים שאתם רוצים, ציפוי דק, וזהו, כעיקרון זה מוכן לטיגון, אוקיי? זה מוכן, it's ready. עכשיו צריך מחבת גדולה, לטגן את הדג ככה ביחד, מי שרוצה דג שלם. למי שאין מחבת גדולה, שיחתוך את הדג לחצי, לשים על הגז כמובן, put in the heat, a big pan. Okay, if you don't have a big pan, cut to the slices the fish and fries. Okay, עכשיו אני מוסיפה שמן זית, a little bit olive oil, בערך כמילימטר, 1 מילימטר. צריך שהשמן יהיה חם. זהו, כשהשמן חם אני אשים את הדג. I put the fish on the pan. אוקיי, אחר כך אני אסובב לצד השני. אני נותנת לזה כך בערך
בוא נגיד כ-5-6 דקות. יכול להיות שאני אקצר כאן את הזנב כדי שגם כאן זה יתבשל לי. ועוד מעט אנחנו נמשיך. It's too long, I cut the fish. זה מאוד ארוך אז אני חותכת את הדג. אוקיי? לאחר כ-5 דקות אנחנו צריכים להפוך לצד השני. אז להפוך בזהירות עם איזה ככה פלטה או ספטולה. After 5 minutes, you take a spatula or something else and we turn up to the other side. Very gently, להפוך בעדינות. עכשיו כך לתת לו בערך עוד טיגון של 5-6-7 דקות, אוקיי? And keep fries about 5-6-7 minutes, אוקיי? And that's all. עכשיו פשוט לתת לזה טיגון לא על אש גבוהה עד שזה מוכן. ויהיה לנו מה זה טעים, תגישו עם סלט ירקות, חמוצים, מה שאתם אוהבים. אז בסבלנות. ומי שלא נרשם לערוץ שלי זה הזמן, תלחצו על קובייה, תירשם כמנוי, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם. ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אז תקבלו את זה כהודעה ישר לטלפון. אוקיי? אז על הדרך תעשו לי לייק, תשתפו את המתכון ואת הערוץ שלי בין החברים, שיהיה להם גם טעים. אז תודה רבה לכולכם ואנחנו נתראה בסרטון הבא. הקישור למתכון הכתוב יהיה מתחת הסרטון, שתוכלו ככה מהבלוג שלי לשכפל, להדפיס מה שבא לכם בכיף. אז תודה רבה לכולכם ונתראה בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי. מטבח בקלי קלות ליקרביץ מציג. יצא חם מהמחבת, דג ברמונדי, אפשר עם דג דניס או אמנון או מה שאתם אוהבים, ויש לכם דג טעים כמו במסעדות, מאוד קל להכנה, שבקלי קלות גם אתם יכולים להכין ולפנק את כל המשפחה. אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות, יש לי 1,700 מתכונים פלוס בערוץ, תיכנסו, תהנו ותכינו, בתיאבון. תירשמו חינם לערוץ שלי, לחצו גם על תמונת הפעמון ובכל פעם תקבלו מתכון. מטבח בקלי קלות ליקרביץ מציג, יצא חם מהמחבת, דג ברמונדי, כמו במסעדות,
טעים, מהיר וקל להכנה, אם בא לכם להכין, כנסו לקישור, יש לי כ-1,700 מתכונים מכל הסוגים, שכל אחד בקלי קלות יכול להכין. אני לי קרביץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין. שפע מתכונים טעימים ופנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותהנו בתיאבון.